הלוג הזה שעכשיו אני מריע לכם, זה משהו שדי תשתמשו בו בהיותכם סטודנטים ללימודי ניהול רשתות, או כאנשי סיסטם וכיוצא בזה. הרבה פעמים אתם נדרשים לדעת לתפעל את ה-VMware, ליצור מכונות וירטואליות, להעתיק מכונות וירטואליות ממקום למקום, לעשות כל מיני הגדרות פשוטות של הגדרת חומרה, הוספת חומרה וכו'. במהלך הקורס עצמו, במהלך לימודים עצמם, קורסים מעשיים עצמם, לא תמיד למרצה יהיה את הזמן להסביר לכם מההתחלה כיצד ליצור מכונה וירטואלית, להוסיף חומרה, כל מיני הגדרות. מה שעשיתי כאן, הבלוג הזה מיועד לכם, סטודנטים למיניהם, ללימודי רשתות, אבטחת מידע, שיוצרים מכונות וירטואליות, עובדים על מכונות וירטואליות. מה שנציג פה זה רלוונטי רק לגבי VMware, עוד מעט ניגע למה דווקא VMware, אבל קחו את הבלוג הזה, תלמדו ממנו, תפסיקו להפריע למרצה איך ליצור כל מיני דברים במכונה וירטואלית. הסרטון ייקח משהו כמו שעה, אתם יכולים תמיד לשמור לכם אותו, להריץ אותו שוב ושוב, קדימה, אחורה, כדי שתהיו סגורים על כל הדברים שאנחנו רוצים לעשות. אז, מה אנחנו הולכים לראות במדריך המופלא הזה? אני אוהב לרשום תמיד את מה שאנחנו הולכים לעשות, זה את הדברים הבאים. דבר ראשון ניגע בהגדרה. מה זו מכונה וירטואלית? אני יודע שהכתב שלי נוראי שאני רושם על לוח גרפי, אבל אתם תצטרכו להבין אותי, אין מה לעשות. הדבר השני שנלמד, איזה תוכנות ניתן ליצור מכונה וירטואלית, ונרחיב גם למה דווקא VMware. הדבר השלישי שנעשה, פחות רלוונטי התאריך התקה, ניצור יצירת מכונה וירטואלית ראשונה. כאן אנחנו נדבר על כל עניין של הגדרת חומרה, Network Adapter, מה זה קובץ ISO וכל הדברים האלה. לאחר מכן אנחנו ניגע בכל מה שקשור ל-VMware Tools, נדבר מה זה. אחרי זה נדבר על הגדרות רשת במכונה וירטואלית, והעתקה למחשב אחר של מכונה וירטואלית. אז ששת הנושאים האלה זה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. רגע, בואו נוסיף לנו עוד צייר. יופי, שיהיה לנו 2. יפה, אז הדבר הראשון שאמרנו שנגדיר מה זה בכלל מכונה וירטואלית. נו, מה יש לו? למה הוא לא עובר? יופי. מה זה מכונה וירטואלית? מה זה ההגדרה של מכונה וירטואלית בכלל? אז ככה, במדעי המחשב ההגדרה המילולית של מכונה וירטואלית זה תוכנה שיוצרת סביבת עבודה נחוצה להפעלה של תוכנה אחרת, מבלי שיהיה צורך במימוש פיזי של סביבה זו. מכונה וירטואלית משחררת את התוכנה המתבססת על תלות בחומרה מסוימת, משום שכל חומרה שאליה תמומש המכונה הווירטואלית תאפשר את הפעלת התוכנה. מה הכוונה הסינית של ההגדרה המסובכת הזאת? תוכנה בלה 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 יוצרת סביבת נחוצה בלה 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 להפעלה של תוכנה אחרת. אוקיי, נשמע סינית, בואו נסביר את זה קצת ביותר פשוט. והציור הזה ימחיש לכם את זה בצורה שיהיה לכם יותר קל. יש לי מערכת הפעלה, בסדר? לצורך העניין, Windows 7. אני רוצה להתקין
את המערכת ההפעלה הזאת. מה אני צריך לעשות לשם כך? קודם כל, מה אני צריך שיהיה לי? מחשב. מה אני צריך שיהיה במחשב הזה? חומרה. איזה סוג של חומרה? כרטיס רשת, כרטיס מסך, מקלדת, מעבד, זיכרון, וכו' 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 וכו', בלה בלה בלה. זאת אומרת, אני צריך למעשה קשוחה פיזית, קופסה, להתקין עליה את המערכת ההפעלה. עכשיו, אז מה זה מכונה וירטואלית? אתם כסטודנטים לניהול רשתות, או כאנשי סיסטם שרוצים לנסות מערכת מסוימת או תוכנה מסוימת, לראות כיצד היא משפיעה על מערכת הפעלה, לעשות כל מיני דברים. יש לי אפשרות לבנות סביבה וירטואלית, ולמה זה טוב? לצורך העניין, אם במהלך קורס של ניהול רשתות, אני צריך לצורך העניין להתקין 5 מכונות, 1 של Windows 7, קליינט 1, עוד 1 של Windows 7, קליינט 2, עוד מכונה של DC שתריץ סרבר 2008, עוד מכונה של SRV שתריץ כל מיני סרברים כמו DHCP, DNS וכו'. זאת אומרת, כדי לממש סביבת עבודה כזאת, הייתי צריך למעשה 4 קופסאות פיזיות. מחשב רגיל של Windows 7, עוד מחשב עם חומרה לעוד Windows 7, שרת, שעליו הייתי צריך להתקין Windows Server 2008, עוד שרת להתקין עליו כל מיני סרברים, רולים שהשרת נותן. במכונה וירטואלית, מה שאני עושה למעשה, אני יכול להתקין איזושהי תוכנה, והתוכנה הזאת נמצאת פיזית על מערכת ההפעלה, על מחשב אחד, רק מחשב אחד, והיא בתוכה יכולה לעשות דימוי של הפעלה של כמה וכמה מחשבים /שרתים סימולטנית בסביבה אחת, בלי צורך בחומרה נוספת. זאת אומרת, יהיה לי איזושהי תוכנה וירטואלית שתבצע לי וירטואליזציה מהחומרה של המחשב למערכות האלה שאני רוצה להתקין. עוד מעט נראה איזה תוכנה אנחנו נריץ. ובתוך התוכנה הזאת אני למעשה מריץ את כל המכונות האלה כסביבת עבודה אחת, בלי צורך להתקין 4 מכונות פיזית. כמובן גם כאנשי סיסטם ולא רק כאנשי לימוד ניהול רשתות, תצטרכו להתקין סביבה וירטואלית, לנסות מערכת מסוימת, לעשות כל מיני טסטים של תוכנה מסוימת, לראות כיצד היא משפיעה לפני שאני עושה את הדבר הזה בעולם האמיתי. בגדול היום הסביבה הווירטואלית מתפקדת גם כסביבה אמיתית, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל זה בגדול VMware, זה בגדול מכונה וירטואלית. מקווה שהבנתם מה זה אומר ההגדרה. אז אחרי שהגדרנו מה זה מכונה וירטואלית, בואו נעשה V על מה זה מכונה וירטואלית. יפה. איזה תוכנות היום ניתן להשתמש בהן כדי ליצור מכונה וירטואלית? אז ככה, יש לנו הרבה יצרנים, חלקם חינמים, חלקם לא חינמים, אבל בגדול. יש לנו את VirtualBox. VirtualBox זה גרסה חינמית. VirtualBox. פשוט רושם בגוגל, נכנס לאתר Downloads, ויש לי פה כמובן התאמות לכל מיני סביבות עבודה, אם זה ללינוקס, לווינדוס, 32 ביט, 64 ביט, מוריד את התוכנה, מתקין אותה ויוצר לי סביבה וירטואלית. התוכנה הזאת חינמית, יש לה את היתרונות ואת החסרונות שלה, לא נדבר על זה כרגע. יש לנו את Hyper-V. Hyper-V זה איזשהו פיצ'ר שאני יכול להתקין אותו על Windows 8 Professional או על שרת סרבר 2008. למעשה זה איזשהו פיצ'ר שבתוכו אני ממריץ גם סביבה של מכונות וירטואליות. ומה שאני הולך להראות לכם ומה שאני ממליץ עליה הכי הרבה זה VMware. VMware Workstation היום נחשבת לעיני רבים התוכנה
שמריצה וירטואליזציה ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. זאת אומרת, אם אני מסתכל לציור, הקישור הזה בין החומרה של המחשב הפיזי שעליו התוכנה לבין התוכנות הווירטואליות, המכונות הווירטואליות שנבנה, הוא הכי קרוב למציאות. בווימר גם יש הכי פחות תקלות בכל ההרצה של הסביבות הווירטואליות. זאת אומרת, אם אתם רוצים באמת להתלמד ולבצע כל מיני ניסויים בסביבה וירטואלית, אני ממליץ בחום על וימר. כמה העלות של וימר נע בין ה-700 ל-800 שקלים, אפשר באיביי למצוא קצת בפחות, אבל אל תתפשרו על סביבה וירטואלית נחותה וחינמית, כי אין מה לעשות. מה שתרוצו בווימר יהיה הכי קרוב למציאות, ויש לכם כל מיני אפשרויות של וירטואליזציה, להגדיר כשרת, אמיתי, וניגע בזה בהמשך. אז טוב, אז אם כן, אחרי שבחרנו מה הסביבת הווירטואליה הכי טובה בעינינו, אנחנו הולכים לראות את כל השיעור של יצירת מכונה וירטואלית בווימוור. בחרנו. בואו נסמן כאן שגם איזה תוכנות ליצור מכונה וירטואלית ולמה וימוור אנחנו בחרנו. יפה. הדבר הבא. כמובן להתקין וימר זה לא דבר שניגע בו בקורס כאן, זה פשוט להוריד, לרכוש קובץ Setup.exe ולהפעיל את האייקון של וימוור. אין לי אותו פה בדסקטופ, יש לי אותו בדסקטופ, וימר Workstation. אז אני מריץ את הסביבת עבודה הזאת. כפי שאתם רואים, יש לי כמה וכמה מכונות וירטואליות, אני לא אבלבל אתכם, אני אסגור את זה, אנחנו ניצור משהו חדש שלא קשור למה שנמצא פה. אז יפה. לפני שאני נוגע בתוכנה הזאת, זה החלון שאני מקבל, הממשק ניהול שאני מקבל ברגע שהתקנתי את וימוור. יש לי פה כל מיני אפשרויות, ליצור מכונה וירטואלית חדשה, לפתוח מכונה שכבר קיימת, שהעתקתי ממחשב אחר. יש לי אפשרות לחבר את הדבר הזה לשרת מרוחק, זה לא מה שנראה בבלוג הזה. Virtual Network Editor, אנחנו ניגע בזה בכל הסביבת העבודה של ה-Network Adapter, ה-Network של המכונות הווירטואליות, וכל מיני פרפרנס שניגע בהמשך. אז, לפני שאני יוצר מכונה וירטואלית, יש שני מושגים שמאוד מאוד מאוד חשוב להבין בעולם הווירטואליזציה בווימוור. אז דבר ראשון, כשאני מדבר על מכונה וירטואלית, יש לי שני הגדרות. אחד, הוסט, ובתרגום מארח, הכוונה למחשב הפיזי שעליו מותקנת הווימוור. זה המחשב המארח. גסט, זוהי מכונה וירטואלית, אורחת, שנמצאת למעשה על המחשב המארח, על ההוסט. החומרה שתופיע לי במחשבים של הגסט יהיו זהים לחומרה שיש לי במחשב המארח, ההוסט. מן הסתם, כל הווירטואליזציה נעשית מהחומרה האמיתית לתוך המכונה הווירטואלית. יפה. אז זה לגבי זה. כמובן, כל מכונה ומכונה כזאת תהיה פיזית, תתפרס על כמה קבצים ותיקיות שיהיו פיזית נמצאים בכונן הקשיח של המחשב המארח. אנחנו עוד מעט נראה את זה, איך זה נראה במציאות. אז יפה. את זה אני יכול למחוק, אתם יודעים מה? לא נמחוק, בואו ניצור עוד ציור. ובואו נראה מה אנחנו עושים עכשיו. מה שאני הולך להראות לכם זה יצירת מכונה וירטואלית הראשונה בסביבת וימוור. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות פה, בסעיף הזה. ובואו נראה איך זה עובד. אז בואו נפעיל את הווימוור שלנו. וכדי ליצור מכונה וירטואלית אני יכול גם ליצור אותה מכאן, או File New Virtual Machine.
ויש לי פה איזשהו ממשק, איזשהו וויזארד, לרוץ איתו, לבצע את ההתקנה של המכונה הווירטואלית. יש לכם פה לעשות כל מיני קסטומיזציה קצת יותר מורחבת. בואו נשאיר את זה על טייפיקל, זה מה שאתם תידרשו לעשות בכל מיני קורסים לניהול רשתות, ובואו נלחץ על Next. יפה. דבר ראשון שהוא שואל אותי, איזה מערכת הפעלה, או יותר נכון, מאיפה אתה רוצה להתקין את המערכת ההפעלה למכונה הווירטואלית הזאת? בסדר? יש לנו כאן מכונה וירטואלית שאני רוצה להתקין. עכשיו, הוא שואל אותי קודם כל, מאיפה אני רוצה להתקין המערכת הפעלה. אז יש לי שם כמה אפשרויות. שימו לב. האפשרות הראשונה, Installer Disk. זאת אומרת, יש לי פה את הדיסק, את הכונן דיסקים שנמצאים פיזית על המחשב הזה שעליו אני עובד, על ההוסט. זאת אומרת, אם אני רוצה להתקין מערכת הפעלה לתוך המכונה הווירטואלית, מתוך הכונן דיסקים, במילים אחרות, מה שאני צריך לעשות, לקחת דיסק הפעלה, דיסק התקנה של Windows 7 על סרבר 2008, להכניס אותו לכונן הדיסקים שנמצא במחשב הפיזי, והמכונה הווירטואלית תשתמש בכונן הדיסקים הזה, תזהה אותו, ותתקין את המכונה הווירטואלית, כאילו הכונן דיסקים הזה נמצא פיזי במכונה. אפשרות אחרת, יש לי אפשרות להתקין את הדיסק מקובץ איזו. מה זה קובץ איזו? הרבה פעמים תתקלו את זה כסטודנטים ללימוד ניהול רשתות. זה פשוט לקחת את כל הדיסק התקנה של מערכת ההפעלה ולדחוס אותו לאיזשהו קובץ עם סיומת ISO. יש לי אפשרות גם מן הסתם שאתם מורידים ממערכת הפעלה ניסיונית מאתר מייקרוסופט, תמיד הוא מוריד לכם את זה בקובץ עם סיומת ISO. ועם תוכנת צריבה אתם כמובן יכולים לצרוב את זה לדיסק הפעלה אמיתי. אבל בגדול שני האפשרויות, או דיסק אמיתי, או קובץ איזו שלמעשה לוקח את דיסק התקנה האמיתי ומעביר אותו לאיזשהו קובץ עם סיום ISO. כסטודנטים בקורס רשתות, כמובן, אותו מדריך, אותה מכללה, תיתן לכם את הקבצי איזו האלו כבר מוכנים להתקנה. מה שתצטרכו פשוט להוסיף אותו מהמקום הזה. אני לא אעשה את זה כרגע, אנחנו נבחר באפשרות הזאת, I will install the operating system later, כי אני רוצה לראות לכם עוד דברים לפני ההתקנה. אז יפה. מה הוא שואל אותי כאן? איזה סוג של מערכת הפעלה אתה הולך להריץ במכונה הווירטואלית? יש לי כל מיני אפשרויות, נובל, סולר, VMware ESX, לינוקס. שימו לב, יש לכם פה את כל הגרסאות של לינוקס, Red Hat, אובונטו וכולי. מייקרוסופט ווינדוס, ווינדוס סרבר, ווינדוס 8, 864, 7 הרגיל, 764, והדבר הזה מאוד מאוד חשוב לבחור את התבנית הנכונה. בואו נבחר כרגע ווינדוס 7 ונלחץ Next. מה שעשינו כרגע זה פשוט לקחנו את התבנית ואמרנו לו עכשיו אנחנו הולכים ליצור מערכת הפעלה של ווינדוס 7. זאת אומרת הוא יצר לי פה תבנית של מכונה וירטואלית שמתאימה לווינדוס 7 רגיל 32 ביט. כמובן כל מערכת הפעלה שאני רוצה להתקין אני צריך לבחור את התבנית המתאימה, אחרת אני לא אוכל להתקדם. יפה. Virtual Machine Name, בואו נקרא לצורך העניין Windows 7, ו-Location, איפה אני רוצה למקם את המכונה הווירטואלית הזאת. בסדר? בואו נבחר לי איזשהו מיקום אחר, בלה בלה בלה, בואו נבחר ב-C.2, נגיד טסט VM. בואו נעשה אוקיי, ובואו ניצור בתוך זה תיקייה שנקראת Windows 7. שימו לב, אחרת הוא פשוט ייצור לכם את זה בתוך הדבר הזה. מה שהוא יעשה עכשיו, את כל הקבצים הפיזית שהמכונה הווירטואלית הזאת מייצרת, יהיו ממוקמים בתוך התיקייה הזאת. אחר כך תראו איך אני יכול להעתיק את זה למקום אחר, להעביר את זה למקום אחר, וכו' וכו' וכו'. בואו נעשה Next. שימו לב, פה הוא שואל אותי שאלה. מה הגודל הפיזי מבחינת ה-hard disk של המכונה הווירטואלית הזאת?
שימו לב, אני לא מחבר באמת hard disk פיזי ומקצה לו מקום, אלא הוא פשוט לוקח מקום, נפח, מהhard disk הפיזי שיש לי במחשב, בסדר? ממה שנמצא פה. כמובן, אני לא יכול לסמן לו משהו שמעבר למה שיש לי אפשרות. אבל, שימו לב, כאשר אני יוצר את זה, הוא לא אוטומטי יוצר קובץ של hard disk שתופס 60 ג'יגה, אלא יוצר אותו בגודל מינימלי ראשוני כלשהו, ובהתאם לשינויים, ההתקנות שאני מבצע במכונה הווירטואלית, הנפח של אותו קובץ שעוד מעט אני אראה לכם, יגדל. אבל יגדל עד 60 ג'יגה. זאת אומרת, אחרי שנתקין את המערכת ההפעלה במכונה הווירטואלית הזאת, אם אני אלך לכאן במכונה הווירטואלית ואראה כמה מקום יש לי בהארד דיסק, אתם תראו שזה לפי מה שרשום פה. כאן הוא שואל אותי אם אני רוצה לאחסן את הקובץ עצמו פיזי של ההארד דיסק של המכונה הווירטואלית כקובץ יחיד, או לפרוץ את זה כמה קבצים, אני מסמן את זה כקובץ יחיד, ובואו נלחץ Next. בשלב הזה בואו נלחץ על Customized Hardware, ופה למעשה אני מקנפרג לו את כל החומרה הרלוונטית. הדבר הראשון שאני יכול להגדיר לו זה כמה RAM. זאת אומרת, כמה זיכרון RAM אני מרשה לך לקחת מהרם שיש לי במחשב הזה, המארח, למען המכונה הווירטואלית הזאת. זאת אומרת, אם יש לי 8 ג'יגה רם במחשב המארח, ובוא נגיד שבערך ג'יגה נדרש לצורך המערכת הפעלה עצמה, שרצה לי ברקע ולכל מיני דברים שרצים לי ברקע, זאת אומרת, הוא משאיר לי משהו כמו בין 6 ל-7 ג'יגה בייט שאני יכול להריץ למכונה הזאת. כמובן, אם אני יודע שאני מריץ כמה וכמה מכונות סימולטנית, אז אני אקצה את הזיכרון בהתאם למה שאני יכול, ג'יגה, 2 ג'יגה לכל מכונה, ולא מעבר לכך. מן הסתם, כשאני בוחר מחשב מארח לסביבה וירטואלית, אני אדע לתאם את החומרה שתתאים להריץ כמה וכמה מכונות וירטואליות בו זמנית. יש לי פה את הכונן הפלופי הישן, לא מאמין שתשתמשו במכונה וירטואלית, פשוט לעשות לו remove. יש לי פה את כל מה שהוא לנטוורק אדפטר, עוד מעט אנחנו ניגע איך אני מוסיף חומרה, מסיר חומרה, ועל זה הדרך אנחנו ניגע בכל הדברים האלה מאוחר יותר. בואו נעשה, רגע, נבחר לו את הכונן דיסקים, אני רוצה למעשה שהוא יתקין לי, שימו לב, אני רוצה שהוא יתקין לי מערכת הפעלה. אז בואו נבחר לו איזשהו קובץ איזו שהורדתי למען התקנה של מערכת הפעלה. בואו נבחר Windows 7 32 ביט. שימו לב, פשוט הקבצי איזו נמצאים פיזית על המחשב שלי. זאת אומרת שאני מפנה אותו לקובץ איזו, אני פשוט צריך לתת לו את הנתיב איפה פיזית זה נמצא במחשב שלי. אצלי זה נמצא בכונן E, בתוך תיקייה כזאת, וכו' וכו'. יפה. ובואו נלחץ Close, ובואו נעשה Finish, ונריץ את המכונה הווירטואלית בפעם הראשונה. עד עכשיו היה פשוט. שימו לב, אני מפעיל את המכונה הווירטואלית, זה עולה כאילו הרצתי את זה על מחשב אמיתי. שימו לב, אותו תהליך התקנה, אותו מסך שאני מקבל כאילו הכנסתי למחשב אמיתי, דיסק הפעלה של Windows. בואו ניתן לו לבצע את ההתקנה. אוקיי, כפי שאתם רואים, אני מגיע למסך ההתקנה האמיתי. איך להתקין Windows זה לא מה שאנחנו נעשה בבלוג הזה, אבל שימו לב, כאילו באמת הרצתי Windows 7 על מחשב אמיתי. שימו לב, זה מופיע פה כאיזושהי לשונית בתוך התוכנה הזאת, בתוך ה-VMware. כן, אוקיי, כמובן מקבלים את הרישיון, ו-Next, ובואו ניתן לו להריץ מכונת הפעלה, תריץ את Windows 7, להתקין אותה. בואו בינתיים, צאו לכם לקפה או סיגריה, אני אישית לא. אוקיי, חזרנו להתקנה, אחרי ששתינו קפה. בואו ניתן שם למנהל של המחשב, זה יהיה שמי. Next, לא מעניין אותי כרגע הדברים האלה.
בואו נסיים רק את ההתקנה, אנחנו בג'רוזלם. איפה ג'רוזלם? Next. יפה. בואו ניתן לו רק לסיים את ההתקנה. סקיפ, לא מעניין אותי כרגע כל הדברים הללו. אני רק רוצה לראות לכם איך להשתמש במכונה הווירטואלית בצורה יעילה. אז עד עכשיו למדנו איך להתקין מכונה וירטואלית מקובץ איזו או מכונן דיסקים. כמובן שאתם תרצו להתקין מערכת הפעלה כלשהי ולמצוא אותה, אתם תמיד יכולים להוריד, לצורך העניין, אם אני מוריד עכשיו download Windows 7 איזו. בסדר, אני מוריד את זה אפילו מאתר מייקרוסופט, ההורדה שתהיה לי זה קובץ בדיוק כמו שהתקנתי. טוב, עדיין מסיים את ההתקנה, מכין את הדסקטופ. אוקיי, סיים להתקין את מערכת ההפעלה. שימו לב, כאילו יש לי Windows 7 בתוך ה-Windows 8 שמארח את זה. שימו לב, אם אני עובר למצב של פול סקרין, עדיין זה לא עובר לפול סקרין על כל המסך. שימו לב איך העכבר קצת מרצד. זאת אומרת, יש לי פה כמה דברים שדרושים שיפור של וירטואליזציה, כדי לעשות את זה קצת יותר קרוב למציאות וקצת יותר נוח מבחינת התצוגה, יותר יפה לעין. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. אנחנו נתקין VMware Tools בהמשך. מה שאני רוצה לראות לכם עכשיו זה כל מיני הגדרות נוספות, כגון הוספת חומרה. איך אני מוסיף חומרה? לצורך העניין עכשיו אני רוצה למכונה הווירטואלית הזאת להוסיף הארדיסק. איך אני עושה את זה? אז בואו תראו. יש לי פה מקש ימני על הלשונית של המכונה עצמה, ויש לי פה אפשרות שנקראת Setting. הגעתי פה למסך ניהול של החומרה של המכונה הווירטואלית. לצורך העניין אני רוצה עכשיו להוסיף לה 1500 רם שיהיה. כמובן אני צריך רסטארט בשביל זה. אני רוצה להוסיף לה, שימו לב, יש לי פה אפשרות של Add. בואו נלחץ על זה. אני רוצה להוסיף לו עוד hard disk. בואו נלחץ לו Next. Next. בואו נגיד 10 ג'יגה בייט. שיהיה V0, ככה זה נקרא. שימו לב, ומקם אותו באותו מקום שנמצאת התיקייה של המכונה הווירטואלית, איפה שהתקנתי אותה. זוכרים איפה התקנתי אותה? איפה שמנו אותה? איפה, מה זה היה? משהו טסט VM, Windows 7. שימו לב, הוא ייצור את הכונן, את הקובץ של הארדיסק עצמו. פה אנחנו ניגע בדברים האלה. אז בואו נעשה לו פיניש. שימו לב, הוא עכשיו למעשה הוסיף גם זיכרון וגם כונן הארדיסק נוסף למכונה הווירטואלית. Network Adapter. בואו נגיד שאני רוצה שלמחשב הזה יהיה 2 כרטיסי רשת. אותו דבר, עומד על עד. יש לי פה אפשרות לבחור Network Adapter. בואו נעשה Next. עוד מעט נדבר על האפשרויות האלה. ובואו נעשה OK. ושימו לב, עכשיו הוא עושה איזשהו Saving ל-Virtual Machine, מעדכן את כל העדכונים, עושה איזשהו Refresh לחומרה עצמה. שימו לב, מראה כאילו הוא מתקין חומרה, כאילו חיברתי באמת פיזית לאותו מחשב חומרה, מזהה את החומרה, מבצע את ההתקנה של החומרה. אוקיי, זיהה, התקין. בואו נראה. שימו לב, מבחינת רם הוא מעדכן כבר 1.5 ג'יגה בייט,
בדרך כלל בגרסאות יותר קדומות, VMware 7, 6, היה צריך לעשות ריסטארט כדי להעלות את הזיכרון. לגבי הארדיסק, בואו נראה אם הוא הוסיף לי את הארדיסק. כמובן, בהתחלה אני לא יכול לראות את הארדיסק, אני צריך להיכנס לקומפיוטר מנג'מנט. זה דברים שאתם תלמדו בקורס של הניהול רשתות, כל הדברים האלה לעשות, אבל אנחנו כרגע עובדים פרופר על VMware. כן, הוא קצת איטי. כנראה הרבה דברים רצים לו ברקע. אוקיי, הנה זה עולה. אוקיי, בואו נלך לדיסק מנג'מנט. שימו לב, אוטומטי, הוא זיהה, יש לך פה דיסק חדש. בואו ניתן לו אוקיי, תתקין אותו, הנה הוא כאן. תעשה לו New Simple Volume, Next, Next, Next. ושימו לב מה יקרה עכשיו. אם נלך למאי קומפיוטר, חושב. כן, מה קרה? עדיין חושב. אוקיי. שימו לב, זיהה שיש לי פה כונן חדש. אז ככה למדנו למעשה איך מוסיפים חומרה, איך מוסיפים hard disk. אם אני רוצה במכונה מסוימת, להתקין לה איזושהי תוכנה שנמצאת פיזית במחשב שלי, בקובץ התקנה. איך אני מוסיף דיסק למכונה הווירטואלית? שם דיסק במכונה הווירטואלית. אותו דבר. Setting, CD, DVD, ID. שימו לב כרגע מה מופיע לו שנמצא לו בתוך הכונן דיסקים, הקובץ איזו של ה-Windows. בואו נעשה לו רגע use a physical drive. נעשה אוקיי. שימו לב, הוא משתמש עכשיו פיזית בכונן דיסקים של המחשב שלי, בכונן הזה. זאת אומרת, אם עכשיו אני שם דיסק הפעלה שיש תוכנה ורוצה להתקין אותה, אני עושה בדיוק את מה שעשיתי, יופיע פה האייקון של התוכנה ומכאן אני מתקין. אם אני רוצה להוסיף תוכנה מסוימת במתכון של קובץ איזו, איך אני מוסיף את הקובץ איזו הזה? אותו דבר, Setting, CD, DVD, ID, Use ISO Image File, ובוחר את המיקום של אותו קובץ איזו שאני רוצה להתקין, לאו דווקא מערכת הפעלה, איזושהי תוכנה שאני רוצה להתקין כאיזו, Exchange שאני רוצה להוסיף, וכו'. יפה, אז הראינו איך אני מוסיף קובץ התקנה, קובץ איזו, למערכת הווירטואלית הזאת. שימו לב, יש לי אפשרות להשתמש בכונן ה-USB שלי. כרגע במחשב האמיתי שלי, יש לי פה Removable Disk, זה איזשהו דיסק של SanDisk, דיסק און קי, בסדר, חיצוני של 32 ג'יגה בייט, והוא מחובר כרגע למחשב הפיזי. יש לי אפשרות במכונה הווירטואלית לצרף אותו למכונה הווירטואלית. זאת אומרת, אם אני רוצה להעביר דיסק עם ה-USB למכונה הווירטואלית, לקשר את החומרה של ה-USB למכונה הווירטואלית, איך אני עושה זאת? מקש ימני, Setting, סליחה, טעות שלי, לא Setting, מקש ימני, Removable Devices. שימו לב. יש לי פה, כפי שאתם רואים פה, SanDisk Ultra. בסדר? SanDisk Ultra זה הדיסק און קי שכרגע מחובר אליי למחשב הפיזית. אם אני רוצה לחבר אותו לתוך המכונה הווירטואלית הזאת, אני פשוט לוחץ עליו ומסמן לו Connect. שימו לב, ברגע שאני לוקח כונן USB ומחבר אותו למכונה הווירטואלית, באותו רגע הוא יתנתק לי מהמחשב המארח. שימו לב. שימו לב מה קרה באותו רגע כאן, במחשב שלי. נעלם. מההוסט נעלם הכונן דיסק און קי. לא מופיע פה. עכשיו. טוב, כאן יש לו איזושהי בעיה עם הדרייבר, בואו נראה. טוב, הוא אומר זה כ-unknown device. זאת אומרת, אני אצטרך
לפתוח לו את האפשרות גלישה לאינטרנט, שיתקן לבד את ה-Device הזה, ואז הוא יוכל להתעדכן מעצמו. לא נעשה את זה עכשיו, בסדר, זה פשוט רק רציתי שתראו. בגדול נחבר אותו לאינטרנט, ונצטרך ללכת להוריד את הדרייבר עצמו פיזית של הדבר הזה. הוא לא מזהה אותו. במקרה כזה פשוט לקחת את הדרייבר של החברה שקניתם ממנה, את ההארד דיסק החיצוני, את הדיסק און קי, להכניס אותו ולהתקין אותו פה. הלאה. דבר נוסף. שימו לב, אני רק אנתק אותו מפה. דיסקונקט. וחזרה, הוא יופיע לי פה. יפה. זאת אומרת, בווימוור עצמו יש לי כל כך הרבה אפשרויות להשתמש בחומרה הפיזית, כמו כונן חיצוני ו-DVD או CD, ולקשר אותו למכונה הווירטואלית, וזה מה שהראינו לכם כרגע איך לעשות. זה דברים שאתם צריכים לעשות בעיניים עצומות, כקורסיסטים לקורסים של ניהול רשתות, אבטחת מידע, או כאנשי סיסטם שרוצים לתרגל את הדברים הבייסיק האלה, אתם חייבים לשלוט בצורה אבסולוטית. כמו שזינדין זידן היה שולט בכדור. כן, כן, דוגמה טובה. הלאה, מה עוד אני רוצה לראות לכם איך לעשות? אני רוצה עכשיו לקחת את המכונה הווירטואלית הזאת ולשפר לה את הווירטואליזציה. זוכרים? אמרנו שיש לי כאן מצד אחד מחשב עם חומרה אמיתית, ויש לי פה מכונה וירטואלית בצד הזה. וכאן יש לי את הקישור מהחומרה למכונה הווירטואלית. יש לי אפשרות להתקין תוספות של VMware, הדבר הזה נקרא VMware Tools, שמה שזה עושה, הוא משפר את החוויה של הקישור בין החומרה הפיזית של המחשב לתוך המכונה הווירטואלית. זאת אומרת, ייתן לי לעשות כל מיני אפשרות של פול סקרין, העכבר פחות ירצד לי, יהיה לי אפשרות לעשות drag and drop מהמחשב הפיזי למכונה וירטואלית ולמכונה וירטואלית אחרת. תמיד שאני מתקין מכונה וירטואלית, by default אני מתקין אותה VMware Tools. איך אני מוסיף את ה-VMware Tools הזה? שימו לב. אותו דבר, לוחץ כאן מקש ימני, ויש לי פה אפשרות של install VMware Tools. בואו נלחץ על זה. מה שזה עושה כרגע, זה מראה למכונה הווירטואלית כאילו הכנסתי דיסק התקנה, שימו לב, דיסק התקנה, של איזושהי תוכנה שנקראת VMware Tools. בואו נלחץ עליו דאבל קליק, וניתן לו לבצע התקנה. בואו ניתן לו לבצע את ההתקנה של טייפיקל, install. פה זה לוקח כמה דקות, אתם יכולים לשנש קצת ברנפלקס או משהו אחר, וכבר חוזרים. אוקיי, סיים את ההתקנה, בואו ניתן לו פיניש, תמיד אחרי התקנה של VMware Tools, הוא יבקש לעשות ריסטארט, בואו ניתן לו לעשות ריסטארט. אחרי הריסטארט, תשימו לב איך כל העסק הזה ייראה הרבה יותר יפה. הופה, איזה יופי. שימו לב, אחרי ריסטארט עם VMware Tools, View, Full Screen, איזה כיף. הכל יפה, הכל נראה טוב. ממש תענוג. יפה. שימו לב, ברגע שהתקנתי את הסט חוקים הזה של ה-VMware Tools, יש לי אפשרות מאוד כיפית, אם אני רוצה עכשיו להעביר קבצים מהמחשב האמיתי למכונה הווירטואלית, במקום לחבר ל-USB, להוסיף ל-ISO וכל מיני דברים כאלה, שימו לב, נמצא על הדסקטופ שלי, ברגע שהתקנתי את ה-VMware Tools, לוחץ, מקש ימני על התיקייה הזאת, קופי, בא למכונה הווירטואלית ופסט. שימו לב, תענוג. במקום ליצור תיקייה משותפת וכל מיני דברים כאלה, ברגע ששמתי את ה-VMware Tools, זה מאפשר לי לעשות עם המכונה האמיתית, עם המחשב המערך, עם ההוסט, את הדבר הזה שנקרא drag and drop. יפה. זה לגבי זה. דיברנו על VMware Tools שזה משפר את הווירטואליזציה, אבל שכחנו לסמן פה וי בדברים שלמדנו, שדיברנו על איך ליצור מכונה וירטואלית וכל מה כיוצא בזה.
VMware Tools, דיברנו. מה שאני עכשיו הולך להראות לכם זה פרק מאוד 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 חשוב להבנה בסביבת VMware, זה הגדרות רשת. בסדר? מה זה הגדרות רשת? בואו נלך רגע למכונה וירטואלית ונלך לסטינג שלה. ובואו נעמוד רגע על Network Adapter. שימו לב, יש לי פה שני Network Adapter'ים. עכשיו, שימו לב שכאן יש לי כמה וכמה אפשרויות. מצב של Bridged, מצב של NAT, מצב שלו זה פחות שימושי, ומצב של Custom, שפה אני יכול לבחור לו איזה VMNet להאזין עליה. אבל בואו נסביר את זה כדי שזה יהיה לכם קצת יותר ברור. אוקיי, בואו ניקח את הציור שלנו. נניח שעכשיו אני רוצה לבנות סביבה וירטואלית שיש לי כאן רשת LAN אחת. נגיד שהדבר הזה נמצא בניו יורק, ויש לי פה עוד רשת שנמצאת בלוס אנג'לס, ועוד רשת שנמצאת במדריד. כל עיגול כזה מדמה לי איזשהו LAN, רשת LAN, סיגמנט של רשת מקומית. אחת נמצאת בניו יורק, אחת נמצאת בלוס אנג'לס, אחת נמצאת במדריד. כמובן שכאן יהיה לי איזשהו ראוטר, והראוטר הזה מחובר מצד אחד באינטרפייס אחד לרשת שנמצאת בניו יורק. יהיה מחובר פה לעוד איזושהי רשת WAN, כמובן וירטואלית בסביבת העבודה. זאת אומרת, יש לי פה אינטרפייס שמחובר לרשת ה-WAN, רשת אחת לרשת ה-LAN של ניו יורק. כאן יש לי עוד ראוטר. מצד אחד שלו מחובר לרשת ה-LAN שנמצאת בלוס אנג'לס, רשת אחת ל-WAN. וכאן יש לי עוד ראוטר. אינטרפייס אחד שלו מחובר לרשת ה-LAN שנמצאת במדריד, ואינטרפייס אחד לרשת ה-WAN. בסדר, לצורך העניין בלימודים עצמם אני רוצה ליצור לי את הסביבת העבודה הזאת. בסדר, שיש לי פה רשת WAN, רשת LAN בניו יורק, רשת LAN בלוס אנג'לס ורשת LAN במדריד. יפה. מה שאתם רואים כאן, בהגדרות הללו, אני יכול לקחת כל רשת LAN ולשים אותה כל אחת על סיגמנט שונה. בסדר, לצורך העניין את המחשבים שנמצאים ברשת של ניו יורק אני קובע שאת כולם אני מחבר ל-VMNet 1, זאת אומרת לרשת פיזית, כאילו פיזית, רשת וירטואלית פיזית שנקראת VMNet 1. בואו נראה לכם את זה בציור. כאילו למעשה בסביבה הווירטואלית שלי אני מדמה שכל הדבר הזה זה רשת פיזית שנקראת VMNet 1. את כל המחשבים שנמצאים במדריד, לצורך העניין, אני אשים נגיד ב-VMNet 2, המחשבים בלוס אנג'לס VMNet 3, פה זה יהיה VMNet 2, פה VMNet 3, זה למעשה כל VMNet יוצר לי איזשהו סביבת LAN וירטואלית שונה, כאילו באמת מדובר פיזית בשלוש רשתות LAN מופרדות פיזית אחת מהשנייה. כמובן, אם אני לוקח עכשיו את הראוטרים האלה, שיש להם שתי אינטרפייסים, אחד שנמצא ב-VMNet פנימי, ואחד, בוא נגיד, נקרא ל-VMNet הזה של ה-WAN
VMNet 4, בסדר? עכשיו, כל ראוטר שאני מגדיר כאן בסביבה הווירטואלית הזאת, כמובן יצטרכו להיות לו שני כרטיסי רשת. דרך אגב, הראוטר הזה יכול להיות גם סרבר 2008 או מכונה ממש של ראוטר. יהיה להם שני כרטיסי רשת, אחד פיזית שנמצא באותה רשת פנימית, נגיד VMNet 3 או VMNet 2 או VMNet 1, והאינטרפייס השני יופיע על VMNet 4. בואו נגיד לצורך העניין, כאילו, הראוטר הזה זה המכונה שעכשיו התקנתי, של Windows 7. אז איך אני אגדיר את ה-Network Adapter שלה? בואו נראה. אחד מהם יצטרך להיות על VMNet 1, זה הדבר שנמצא פה, ואחד מהם אני צריך להגדיר על VMNet 4. VMNet 4. בסדר? כמובן כל מכונה, אני אגדיר את ההגדרות האלה בנפרד. אז הבנו מה זה VMNet. למעשה ליצור איזושהי סביבת LAN, פיזית, וירטואלית, כמובן זה לא פיזית, זה וירטואלית, לדמות סביבת LAN אמיתית, ויש לי שם אפשרויות ליצור כמה סביבות LAN נפרדות זו מזו. בסדר? למעשה ליצור כמה סגמנטים, ומה שמסביר את זה הכי טוב זה הציור שעשינו עכשיו. אז אלה הדברים הללו, שאני בוחר פה בקסטם ובוחר VMNet. בסדר? יש לי פה מ-0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 יש לו ייעוד מסוים, עוד מעט נסביר, ויש לי גם VMNet 9. אז, מה עושים הלאה? שימו לב, יש לי כאן אפשרות נוספת שנקראת Bridged. מה זה אומר Bridged? בואו נצייר לכם את זה בצורה שתבינו את זה הכי טוב, מה זה אומר מצב של Bridge. יש לכם עכשיו בבית את הראוטר הביתי שלכם. לא במכונה הווירטואלית. הראוטר הביתי שלכם, ראוטר, אליו יש כל מיני חיבורי רשת שהולכים לכמה מחשבים. יש מחשבים שמתחברים בצורה אלחוטית. למעשה כל מחשב שמחובר פיזית על ידי כבל רשת או חיבור אלחוטי לאותו ראוטר, מקבל כתובת IP מאותו טווח, מאותו סקופ של הראוטר הזה. בסדר? מה זה סקופ? לכל ראוטר יש סרבר שנקרא DHCP. בסדר? מה DHCP עושה? מחלק כתובות IP למחשבים שמתחברים אליו, בין אם בחיבור קווי, בין אם חיבור אלחוטי. לצורך העניין. עכשיו, שימו לב בבית שלי, אני מחובר לרשת שלי, אשר נקר. אם אני הולך פה ל-command line ורושם IP config, enter. שימו לב, wireless, איפה הוא? wireless LAN adapter Wi-Fi, הדבר הזה. שימו לב, IP address 10.10.10.0.0.20 של קלאס C. Default Gateway, מן הסתם זה הראוטר 10.0.0.138. זאת אומרת, קיבלתי כתובת IP בטווח כתובות שנמצא פיזית, שמחובר פיזית לראוטר. מה זה מצב Bridged? הלוא המכונה הווירטואלית שלי היא לא באמת מחשב שמחובר פיזית עם כבל רשת לתוך הראוטר, אלא זה איזושהי תוכנה פנימית שמותקנת על אחד המחשבים. לצורך העניין המחשב הזה, יש לי פה VMware שמותקן, ובתוכו יש מכונה שנקראת Windows 7. בסדר? כשאני שם את ה-Network Adapter במכונה הווירטואלית
במצב של bridged, זה אומר את הדבר הבא. זה כאילו לקחתי את המכונה הווירטואלית הזאת וחיברתי אותה ישירות לראוטר. זאת אומרת, הוא עובר דרך המחשב שמארח אותו. המחשב שמארח אותו הופך להיות באותו רגע גשר, bridged, שקוף. זאת אומרת, הוא רואה שהוא מחובר ישירות לראוטר, והוא לא רואה שיש איזשהו מחשב מגשר בינו לבין הראוטר. זאת אומרת, אם אני אציב במצב של bridge את המכונה הווירטואלית, אני רואה שאני מקבל כתובת IP בטווח כתובות של הסקופ של ה-DHCP הזה. זאת אומרת, כאילו לקחתי את המכונה הווירטואלית הזאת וחיברתי אותה במחשב בנפרד פיזי לראוטר. שימו לב איך זה נראה. בואו נעשה לו פה OK. בואו נלך ל-command line בתוך המכונה הווירטואלית. בואו נעשה לו פה IP config. אוקיי, משום מה יש לו פה הפיפה, בואו נסדר את זה רגע. הוא קיבל כתובת IP כמו מחשב אחר. בואו נראה איזה אדפטר אמרנו שמחובר. אוקיי, הנטוורק הראשון. אז הדבר הזה. בואו נעמוד עליו על סטטוס, details. בואו נעשה לו disable ונפעיל אותו כ-enable. שיבקש את הכתובות IP מחדש. אוקיי, יש לי פה איזושהי בעיה של כתובות כפולות. בואו נסדר את זה. זה לא רלוונטי למדריך כבר. טוב, חזרנו. מה שהייתה הבעיה, אצלנו זה הכתובת MAC של המכונה הווירטואלית הזאת הייתה כפולה, מאיזשהו ניסוי שאני עשיתי לפני כן. מה שעשיתי זה דבר פשוט מאוד. הלכתי לסטינג, עמדתי על הנטוורק אדפטר עצמו, הלכתי ל-Advanced, ופשוט עשיתי לו כתובת MAC חדשה, ואחרי ריסטארט הוא קיבל כתובת IP, שימו לב מאיזה טווח, 10.0.0.18. שימו לב, זה עושה כאילו אני מחובר לרשת עצמה, אני יכול לעשות פינג למחשב המארח, 10. או מה הכתובת של המחשב המארח? 10.0.0.20, כמה שניות. טוב, אז כפי שאתם רואים, במצב של bridged mode, אם אני עושה עכשיו IP config, אתם יכולים לראות שיש לי כתובת IP מהסקופ של הראוטר הביתי שלי. שימו לב, אני יכול לעשות פינג לראוטר שלי, מקבל תשובה. למעשה מצב של ברידג' כאילו אני נמצא פיזית באותה הרשת. בואו נעשה מצב אחר, מצב של NAT, ונסביר מה זה. מצב של NAT מדמה לנו, בואו נצייר את זה. כאילו אנחנו עושים את הדבר הבא. יש לי כביכול את הראוטר הביתי שלי, מתחבר למחשב הביתי. במחשב הזה
יש את המכונה הווירטואלית. מצב של NAT יוצר מעין מצב כזה, כאילו יצרתי רשת וירטואלית עם טווח כתובות משל עצמו. דרך אגב, כדי לראות את טווח הכתובות הזה, אני כבר אראה לכם. נוצרת לי רשת פה עם טווח כתובות משל עצמה. המכונה כאילו מחוברת לאותו טווח, לאותו רשת, ומקבלת כתובת לפי הסקופ, שעוד מעט אני אראה לכם איפה מגדירים אותו. כאן יהיה מעין איזשהו ראוטר וירטואלי, והראוטר הזה כביכול מפנה אותי לרשת הפיזית האמיתית, לרשת הזאת. איך זה מתבצע? שימו לב. יש לי כאן הגדרות. בואו נלך לנטוורק אדפטר ונשנה למצב של NAT. שימו לב מה יקרה באותו רגע. אוקיי. אם אנחנו נצא IP config, שימו לב, נתן לי טווח כתובות מהסקופ הזה, 192, 168, 120. ה-Default Gateway זה 168, 122. כאילו יצר פה איזושהי רשת וירטואלית, שיש לי כאן איזשהו Default Gateway 192, 168, 122, וכל נתב שאני אחבר לסקופ הזה, לרשת הזאת של NAT, הוא יקבל כתובת מהטווח הזה. איפה אני רואה את הטווח הזה ואיפה מגדירים את הטווח הזה? שימו לב. אם נמצא עכשיו ב-VMware, יש לי פה Edit, Virtual Network Editor. שימו לב. NAT תמיד מסמן את VMnet 8. עכשיו, תראו מה הוא אומר לי. הוא יוצר איזשהו DHCP משל עצמו, מחלק כתובות IP משל עצמו, מהטווח הזה. מ-128 עד 254. עכשיו, אם אני רוצה לצאת לאינטרנט, בואו נראה דרך איזה נתבים כביכול אני עובד. trace.rt, נגיד www.walla.co.il. שימו לב. דבר ראשון, הוא מגיע לראוטר הזה. הראוטר הזה זה הראוטר הווירטואלי שהוא יוצר כאן. כביכול כאילו תחנת יציאה לרשת הווירטואלית הזאת. לאחר מכן, שימו לב, לאן הוא מנסה להגיע? לנתב שלי, 10.0.0.138. יוצא מפה ומנסה להגיע לנתב הזה. ההבדל בין ברידג' לנאט, שבברידג' כאילו אני מחובר פיזית לרשת הזאת, הרשת הביתית שלי, מצב שנאט הוא יוצר מעין רשת וירטואלית, ומהרשת הזאת הוא מוציא אותי לרשת האמיתית שלי, ומהרשת הזאת כמובן לעולם האינטרנט. אז זה ההבדל בגדול בין ברידג' לבין נאט. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם זה דברים קצת שונים שלא עסקנו בהם. זה כל העניין הזה של להעביר מכונה וירטואלית ממחשב X, מהמחשב הזה. נגיד, אני רוצה להעביר את כל המכונה הווירטואלית הזאת למחשב אחר. כיצד אני עושה את הדבר הזה? לפני שאני עושה את הדבר הזה, אני קודם כל רוצה להראות לכם איך המכונה הווירטואלית נראית פיזית במחשב המארח. אם אני הולך ל-C.2, טסט VM, Windows 7. שימו לב, התיקייה הזאת מאחסנת את כל הקבצים של המכונה הווירטואלית הזאת, Windows 7. אם אני אכנס אל הדאבל קליק, יש לי פה כמה וכמה דברים. בואו ניגע בחשובים ביניהם. הראשון, יש לי את הארדיסק. הארדיסק הווירטואלי עצמו. הארדיסק הווירטואלי עצמו של המכונה הזאת, מה שאתם רואים פה כ-C.2, נשמר כקובץ עם סיומת VMDK, VMware Virtual Disk, שימו לב כרגע הוא תופס 7 ג'יגה,
זוכרים, אמרנו שיכול להגיע עד 60 ג'יגה. ברגע שהתקנו את הדיסק, בחרנו לו מה הנפח המקסימלי שלו. בנוסף, יש לי פה קובץ שנקרא VMX, VMware Virtual Machine Configuration. הקובץ הזה מאוד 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 חשוב. ויש לי פה כל מיני מצבים של סנפשוטים שעשינו, וכו' וכו' וכל מיני לוגים. אבל, אם אני רוצה לקחת את המכונה הזאת, איך שהיא, ולהעביר אותה מנקודה אחת, מחשב אחד, למחשב אחר. כיצד אני עושה זאת? שימו לב. בואו נחבר רגע את המכונה הווירטואלית. אוקיי, חיביתי את המכונה הווירטואלית. בואו נעשה דבר כזה. נפעיל רגע את ה-VMware, ובואו פשוט נוריד את המכונה הווירטואלית מפה, כאילו לא מופיע לנו פה. ובואו נעשה דבר כזה. בואו ניקח את כל המכונה הזאת, נעשה לה Ctrl-X, ונעביר אותה נגיד לכונן אחר, כאילו זה מחשב אחר. שימו לב שאני רוצה להעביר מכונה וירטואלית. אם אתם רוצים להעביר את זה ל-USB ולפתוח את זה מהבית, אני צריך להעתיק את כל התיקייה כפי שהיא, ואז בואו תראו מה אנחנו חייבים להקפיד עליו. אוקיי, סיים להעתיק את המכונה הווירטואלית הזאת, ובואו נראה עכשיו מה עושים. אני עכשיו כאילו נמצא במחשב אחר, ורוצה לא ליצור מכונה וירטואלית חדשה, אלא לפתוח מכונה וירטואלית שכבר קיימת על דיסק און קי, או בכונן אחר שהעתקנו. אני לוחץ על Open Virtual Machine, ואני הולך, הנה התיקייה, הנה המכונה הווירטואלית נמצאת פה, ומפעיל לפי הקובץ VMX. הבמה. שימו לב מה קורה ברגע שאני לוחץ Power On Virtual Machine. הופה. קופצת לי פה איזושהי הודעה. הוא אומר לי, רגע, האם המכונה הווירטואלית הזאת הוזזה ממקום אחד למקום שני, או שזו העתקה בכלל ממקום אחר, ממחשב אחר? בואו נבין למה הדבר הזה מאוד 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 חשוב. שימו לב. אם אנחנו לתוך התיקייה, שאיפה שמותקנת המכונה הווירטואלית, ולוחץ מקש ימני על הקובץ VMX, ועושה לו Open With, בואו נעשה לו רגע, נפתח אותו באמצעות איזשהו נוט, WordPad. שימו לב, זה קובץ ההגדרות של המכונה הווירטואלית. יש לי כאן שדה, שני שדות יותר נכון, שימו לב שהם זהים, UUID Location ו-UUID BIOS. מה זה הדבר הזה? שימו לב, כל מכונה וירטואלית שאני יוצר, ברגע שאני מפעיל אותה בפעם הראשונה, VMware יוצר לו איזשהו רצף באורך של 128 ביט, ייחודי, איזשהו identifier ייחודי, נועד להפריד בין המכונה הזאת למכונות וירטואליות אחרות. עכשיו, אם אני נמצא כאן ולוחץ על הדבר הזה I move it, זאת אומרת שמבחינתו הוא משאיר את ה-UID הזה אותו דבר, כי מבחינתו המכונה הווירטואלית הזאת הייתה באותו מחשב, פשוט שינתה מיקום ממיקום X למיקום Y. בואו ניקח רגע את הדבר הזה ונשים את זה על איזשהו קובץ Notepad. ואחרי זה נשווה. לעומת זאת, אם אני עושה I copy it, הוא לוקח את ה-UUID הזה ומשנה אותו ל-UUID חדש. למה אני צריך שזה יהיה לי? שימו לב, אם אני נמצא במחשב אחד ויש לי שם כמה מכונות, או בואו ניקח רגע את אותה דוגמה. יש לי את המכונה הזאת עכשיו,
ובתוך המחשב הזה אני רוצה לשכפל אותה לכמה מכונות. אין לי כוח להתקין Windows כמה וכמה פעמים, אני רוצה פשוט לשכפל את המכונה. מה זה לשכפל? שימו לב, לוחץ על המכונה פה מכה שימני, עוד מעט אני אראה לכם אפשרות של קופי. בסדר? הוא פשוט יוצר שכפול של המכונה הווירטואלית הזאת. עכשיו, אם אני יוצר שכפול של המכונה הווירטואלית הזאת, באותו מחשב יהיה לי כמה מכונות, שזה שכפול אחת של השנייה, אני חייב יהיה לעשות קופי, כדי שהוא ייצור לכל מכונה וירטואלית איזשהו אידנטיפייר ייחודי משלו, כדי שהווימוור ידע להפריד בין מכונה למכונה. אפשרות שנייה, אם אני מעביר את זה למחשב אחר, יכול להיות שבאותו מחשב קיים לי UUID כזה בדיוק, ואז כשאני אוסיף את המכונה הזאת, תיתן איזושהי הודעה של רגע, האידנטיפייר הזה כבר קיים לי. ברגע שאני עושה I copy it, הוא יוצר לי פה ערך חדש. בואו נסגור את זה ונראה איך זה נוצר. I copy it. יופי. בואו נלך שוב למקום של הקובץ ונפתח מקש ימני Open with WordPad. ושימו לב. בואו נעתיק את הדבר הזה. קופי. נשים את זה אחד מתחת השני. ושימו לב, אתם יכולים לראות שהמספר השתנה. ככה אני יכול ליצור שכפול של המכונות, ווימר עצמו ידע להפריד לי בין מכונה למכונה. גם אם אני מעתיק את זה למחשב אחר, ששם כבר יש את אותו UUID, אני צריך לעשות I copy it. בסדר? למעשה, וימוור נותן לכל מכונה וירטואלית איזשהו סטרינג של 128 ביט שנועד לזהות אותו ולהפריד בינו לבין מכונות וירטואליות אחרות. לכן ברגע שאני מעביר מכונה ממחשב אחד למקום אחר, או משכפל מכונה וירטואלית כמה פעמים באותו מחשב, אני צריך שהוא יעשה לי כמה וכמה UUID, אחד לכל אחד, ככה שאני אוכל להפעיל אותם סימולטנית. אז זה לגבי העתקה של מכונה וירטואלית. דבר אחרון שאני רוצה להראות לכם בכל מה שקשור לווימוור, זה מצב, כל מיני דברים נחמדים כמו פאוז. אני יכול לעשות פאוז למכונה וירטואלית, לסגור את הווימוור, להפעיל מחדש, לעשות ריסום, להמשיך מאותו מקום. יש לי אפשרות, כולנו זוכרים בעבר שהיינו גיימרים והיינו משחקים במשחקי מחשב, זה רק נסמן שהגדרנו את זה כבר, שהיינו משחקים במשחקי מחשב בעבר, Call of Duty, או לא משנה מה, היינו יכולים לעשות מצב של save, לשמור תמונת מצב קיימת. זאת אומרת, אם אני נפסל במשחק, או אני רוצה לנסות באסטרטגיה אחרת, אני יכול לחזור לאותו נקודה ולהמשיך ממנה. בעולם הווירטואליזציה, הדבר הזה נקרא סנפשוט. איך אני יוצר סנפשוט? שימו לב. יש לי פה מעין סימון של שעון ומפתח שוודי. אני לוחץ עליו, ויש לי פה אפשרות take a snapshot. בסדר? אני נותן איזשהו שם, לצורך העניין basic, פה נותן איזשהו description, ו-take a snapshot. מאותו רגע, אני יכול לבצע כמה שינויים במחשב, להתקין, לצרף אותו לדומיין, לעשות כל מיני דברים אחרים. נגיד שעכשיו לקחתי את המחשב הזה, שיניתי לו שם, הוספתי אותו לדומיין וכו' וכו' וכו'. ובוא נגיד, יצרתי פה עוד סנפשוט, after join domain. יפה. זאת אומרת, יש לי פה שני סנפשוטים שאני יכול לשחק ביניהם, תמיד לעבור ממצב אחד למצב אחר. פה הצטרפתי לדומיין, אני רוצה לחזור למצב לפני שהייתי בדומיין, פשוט עומד כאן על הסנפשוט הקודם ולוחץ על go to. יפה מאוד. אז בואו נחזור בקצרה על כל הדברים שלמדנו במדריך הזה. דיברנו מה זה מכונה וירטואלית, איזה תוכנה מומלצת ליצור מכונה וירטואלית, איך יוצרים מכונה וירטואלית, הגדרנו כל מה שקשור לחומרה, הוספת חומרה, הסרת חומרה,
דיברנו על VMware Tools, דיברנו על הגדרות רשת, מה ההבדל בין NAT לבין Bridged. הראינו איך אנחנו מעתיקים מכונה למחשב אחר, לכונן חיצוני, ולהפעיל אותו מהבית במחשב אחר. דיברנו כל מיני דברים כמו פאוז וסנפשוט שצריך לדעת. אלה הדברים בגדול שאתם צריכים לשלוט בהם בעולם הלימוד רשתות ויצירת מכונה וירטואלית. הדברים האלה פשוט תיקחו, תתרגלו כמה וכמה פעמים כל מה שעשינו במדריך הנפלא הזה. מקווה שנהנה.